בוקר טוב, כנסת, יום שלישי, אנחנו עם כותרות המשדר שלנו. בחירות 2019, שובה של מדינת ההלכה. שר התחבורה בצלאל סמוטריץ' ומספר 3 בימין המאוחד הציר אמש, כי הוא שואף שהמדינה תנהג על פי התורה ועל פי ההלכה. לדבריו, הדבר עדיין אינו אפשרי, מכיוון שיש עוד אנשים שחושבים אחרת, וצריך להסתדר איתם כלשונו. את הדברים אמר סמוטריץ' בנאום שנשא אמש בכינוס של ארגון רבני בית הלל בירושלים. עוד הוסיף סמוטריץ' כי יש להימנע מעבודות בינוי ותחזוקה בשבת. יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן תקף את סמוטריץ' ואמר, זה לא יאמן איך פעם נוספת מצעיר השר סמוטריץ' שאם זה היה תלוי בו ובחבריו, הוא והם היו מבטלים את החוקים במדינת ישראל וכופים עלינו מדינת הלכה שפועלת רק על פי דין תורה. האתר האמריקאי הדיילי בסט דיווח הלילה כי אהוד ברק שעה בשנים האחרונות פעמים רבות בדירתו של עבריין המין ג'פרי אפסטיין. דיירי הבניין העידו כי נתקלו בכל פעם במאבטחיו של ברק בכניסה לביתו של אפסטיין. ברק טען בתגובה כי אינו חשוד בכלום וכל פרסום נגדו נועד לפגוע בו. כראש ממשלה לשעבר הוא מאובטח ובאווירה הנוכחית להגיב מעבר לכך זה שיתוף פעולה עם ספין, כך מסרו בלשכתו של אהוד ברק. נסיים עם פלילים לצערנו, הרבה מאוד אירועי פלילים בישראל בימים האחרונים. גבר בן 48 נורה למוות הלילה כשישב ברכבו בשכונת ג'ואריש ברמלה. זמן קצר לאחר מכן עצרה המשטרה שני חשודים במעורבות באירוע. הנרצח הוא איש עסקים מקומי מוכר שחי לסירוגין בישראל ובלונדון. אלו הכותרות שלנו הבוקר. אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לאסתי אפלבאום, יועצת תקשורת. בוקר טוב. אנחנו רוצים להתחיל דווקא עם סערת הסרטון שהייתה רק אתמול בעצם עם יאיר לפיד, אבל לפני זה שרה חדשה שהתרגשה לנו הלילה, בצלאל סמוטריץ', שר התחבורה, הודיע אתמול שהוא תומך שוב במדינת הלכה. בואו נראה את הדברים של סמוטריץ' אתמול. היינו יכולים, היינו רוצים שמדינת ישראל תהיה תנהג על פי התורה ועל פי ההלכה, אנחנו לא יכולים, כי יש עוד אנשים אחרים שחושבים אחרת, אנחנו צריכים להסתדר. אבל אני שוב, אני חושב שלא פעם אנחנו פוגשים סתירות לכאורה, שבאכפתיות ובצימות לב אפשר ליישר אותם, בלי שצריך לשלם מחירים. כולנו לא היינו יכולים. אסתי, את אמנם יועצת תקשורת, אבל למיטב זיכרוני גם ב-2009 היית מנהלת מטה הסברה של הליכוד. נכון? לא. יש לך איזה... לא, אבל הייתי ב-1996, בקמפיין הראשון שנתניהו נבחר ראשות הממשלה, הייתי מנהלת מטה ההסברה. וב-2009? ב-2009 הייתי חלק מצוות 100 ימים של הממשלה, שהיה בראשות יובל שטייניץ. אוקיי. וזה ה... כיום אני מרצה לדיני תקשורת, ובאמת בהקשר הזה, אם אנחנו בוחנים את מה שנאמר אתמול, הרי כל מערכת הבחירות היא ניסיון להשפיע על סדר היום. ואנחנו רואים פה שסדר היום מנסה... לקבל משמעות של יחסי חילונים דתיים. דת ומדינה. דת ומדינה, אתמול היה זה הסרטון של יאיר לפיד, עכשיו זה הנאום שנשא שר סמוטריץ', ולכן... קודם כל, זה פוגע בקמפיין של ראש הממשלה בנתניהו, כי הרי נתניהו כל הזמן רוצה כמה שיותר להתרחק מהנושא הזה של דת ומדינה, ובוודאי... בנושאי מדינת הלכה, כמו שאומר סמוטריץ'. בוא נאמר שאם היו יכולים במטה נתניהו לתת הוראות לכולם לנצור מילים ולא לדבר, היה עדיף מבחינתם, אבל אני מעריכה שהם לא יכולים לעשות כזה דבר, ולכן כל נאום כזה מקבל ישר משמעויות. אם מקשיבים טוב למילים, רואים שזה לא בדיוק מה שצוטט, ומה שצוטט לא בדיוק קיבל את התגובה המתאימה, כלומר זה בכלל לא קשור מה אתה אומר, איך אתה אומר, אלא כל הרעיון הוא פה לקחת משהו, לנפח אותו ולהדליק פה איזושהי מדורת שיח. בוקר טוב גם לדוב הלברטל. בוקר טוב. מה שלומך? בסדר. תגיד, שאתה רואה מדינת, שאתה ששמע את הדברים האלה של סמוטריץ', מדינת הלכה, אתה כחרדי, זה משהו שאתה יכול לתמוך בו? אני חושב, כחרדי אני אומר את זה, אולי זה יפתיע אותך, שבעיניי סמוטריץ' הוא הרבה יותר גרוע מיאיר לפיד. ואם הייתי צריך להעיף מישהו, כמו שגפני אמר בסרטון, הייתי מעיף את סמוטריץ' הרבה לפני יאיר לפיד. זה אנשים פונדמנטליסטים. אנשים שבכלל לא מבינים באיזה... אתה יודע, באיזה הוויה הם דמוקרטית או בכלל לאומית הם גרים, הם נמצאים שם.
והם מהווים באמת הסמוטריצ'ים, הרב פרץ, שתומך באפרטייט. ואותו דבר, את יודע, בנט ושקד הם כולם אותו דבר שם. הם מהווים באמת סיכון אסטרטגי. אבל גם כאדם חרדי זה צריך להגיד. לא, אבל אתה כאדם חרדי, לא מדבר אליך, לא היית רוצה לחיות פה על פי דין תורה והלכה, בהשוואה נגיד לחוקי מדינת ישראל הדמוקרטיים? תראה, כל הדברים, הדיבורים האלה מזיקים, עצם הדיבורים האלה. אני איש הלכה, אני גם כתבתי אגב בתחום הלכה. ודאי שהלכה מעניינת אותי, היא עולמי. אבל להתחיל לדבר ברעיונות פונדמנטליסטיים על מדינת הלכה, איך זה מתקבל, איך זה נשמע, והם גם פועלים לפי זה. תן להם את הכוח, תן להם את הכוח לסמוטריץ' וחבר מרעיו, מחר הם יעלו להר הבית, יסלקו את הוואקף, הם יחילו באמת פה מדינת הלכה. הם אנשים פונדמנטליסטים שמזיקים קודם כל ליהדות, כן. לפני שעוד מזיקים למדינה גם כן. כן, בוקר טוב לשי צ'רפנוב, מפלגת העבודה. בוקר טוב, יובל. התחלנו לדבר ככה באמת על, רצינו להתעסק, להתחיל להתעסק עם הסרטון של יאיר לפיד, אבל אתה יודע, כבר בלילה יצא לנו הסרטון אחר, סרטון של בצלאל סמוטריץ' עם מדינת הלכה, זה יכול טוב מאוד לשרת את הנרטיב, את הקמפיין של, של השמאל, של, של ליברמן, של יש עתיד, של לפיד. זה נראה שבינתיים זה משרת את הקמפיין של נתניהו, כשליברמן מתויק כשמאל. אוקיי. אני לא חושב שליברמן הוא שמאל. זה בעיקר, תראה, אנחנו בעידן כזה של התנגשויות, זאת אומרת, אין אפס הסכמות, אפס דיבור ושיח בריא על נושאים ברומו של עולם ותוכן שמעניין את הציבור הישראל, אלה התנגחויות. אני לא חושב שתקום פה מדינת הלכה, שוב זאת אמירה מיותרת של בצלאל סמוטריץ', וחשוב גם לציין, כי עכשיו אני רואה... תראה, כולם יקפצו על האמירה הזאת, לפיד וליברמן ואחרים, ויגידו, הנה, זה בדיוק מה שאנחנו, על זה אנחנו הולכים בבחירות הקרובות האלה, איזה מדינה תהיה פה? הם צודקים במובן הזה, תראה, לא תמיד צריך ללכת לנקודה הכי בעייתית, מדינת הלכה, זה נקודת קצה. מספיק להגיד שזאת מדינה, מדינת ישראל היא מדינה בלי שוויון, מדינה שבה אנשים לא יכולים להתחתן כאוות נפשם, ולא יכולים לנסוע בשבת בתחבורה ציבורית, ולא יכולים לפתוח מרכולים. זאת לא מדינת הלכה, אבל זאת בהחלט מדינה לא שוויונית, שלא מאפשרת לאזרחים של החופש. עכשיו, העניין הזה של בצלאל סמוטריץ', אני שומע פשוט כבר ברשת, לא מעט אנשים שמתבטאים על זה שסותמים לו את הפה, כי הוא אמר את משהו... סמוטריץ', בגלל כן. שיש מיד מבקרים... לא שסותמים את הפה ולא נעליים, זאת אומרת, סמוטריץ' ובכלל תומכי מדינת ההלכה, מה שנקרא, יש להם כוח בלתי פרופורציונלי להגיד את הדברים ולבטא אותם. כן, אפרופו חופש הביטוי, הבאנו את דוב אלברטה למשהו אחר לגמרי, אבל תכף נדבר גם על הנושא האלה. בואו נחזור באמת לסרטון של יאיר לפיד, אותו סרטון שבו הוא תוקף בצורה צינית, הומוריסטית, את החרדים. הם מהרו לתקוף אותו שמדובר בעניין אנטישמי. אתם מסכימים לטענות האלה? אני לא יודעת מה כולם מתרגשים מהסרטון. אני חושבת שבמידה רבה זה תואם את הקף שלו. יש לו עכשיו קרב גדול מול ליברמן על קולות החילוניים. יאיר לפיד הוא אדם שבא משוק התקשורת, הוא יודע לעבוד עם תקשורת, הוא מבין מה המשמעות של קריאיטיב, הוא מבין מה המשמעות של סרטונים, הוא ידע שגנץ ויעלון לא יאהבו את זה. אני חושבת שזה היה... הוא עושה את זה בכוונה. אני בדיוק, אני חושבת שזה היה מהלך מחושב, הוא לא ילד, הוא בן אדם מאוד מאוד אינטליגנטי וחכם, ואני לא חושבת שזה הייתה סטייה רבה, אבל זה בדיוק כמו העניין של סמוטריץ'. בוא נראה את הסרטון הזה, נזכיר לצופים במה מדובר. אסתי לא התרגשה מהסרטון הזה, אני חייב להגיד לך שברמה אישית גם אני לא, אני חושב שהשרה הייתה שרה מוגזמת, אולי הציבור החרדי מקבל את זה בצורה קצת הרבה יותר, קצת יותר רגישה מאיתנו החילונים, וכשאתה רואה את זה, אתה אומר, מה, ליאיר לפיד שיחק אותה, או שהוא עשה פה נזק? בכל זאת מערכת בחירות, אז כולם קצת יותר רגישים מיום רגיל. ומקפיצים כל מיני נושאים. רגישים אגב, אולי בכאילו, אתה יודע, רגישים בכאילו. כי אתה אמרת, הציבור החרדי, ואני חושב שהמנהיגים של הציבור החרדי מגיבים, וזה בעיקר התקוטטויות של פוליטיקאים. תראה, אם היינו חוזרים עכשיו 10 שנים לאחור, ל-2009, וציפי ליבני הייתה מועמדת להרכבת הממשלה, הרי היא הייתה נותנת לחרדים את הכל, ולא היינו מצמצים, היינו עומדים ומוחאים לה כפיים. מה שנקרא, הסחטנות החרדית היא לא הסיפור. שוב, אנחנו חוזרים לאייטם הקודם, על נושא דת מדינה, זה הסיפור. זאת אומרת, מה קופים עלינו ומה מחליטים עלינו שאנחנו לא רוצים, ולא הכסף. מה העניין עם מה הסיפור עם הסחטנות? כאילו, גם חרדים צריכים כסף וצריכים להתקיים, זה בסדר גמור, גם אזרחים של המדינה.
זה לא הדיון לדעתי. זאת אומרת, הדיון הוא הכוח הפוליטי הבלתי פרופורציונלי שיש למנהיגים. הדיון הוא מי יעשה את הכותרת של היום ומי יעשה את הכותרת של מחר, ועל מי ידברו ועל מי לא ידברו. יש רשימות לכנסת שהן כולן, אפרופו מפלגת העבודה או המחנה הדמוקרטי, או שבכלל לא שומעים אותן, ויש כאלה שכל הזמן מנסות לייצר את סדר היום, זה בעיקר ליברמן, בעיקר מהכיוון של לפיד, וקצת מהימין המאוחד. את כל השאר לא שומעים. אז כל הרעיון הוא מי יעשה את הכותרת ופחות במות. אני מסכימה לחלוטין עם שי שהדיון הוא במקום אחר. כן, טוב, אני רוצה לקיים פה איזה דיון קצר בעקבות מאמר שפרסמת במגזין שנקרא אקטואליק. אני חייב לומר שברמה אישית, אני לא שלם עם זה שאנחנו צריכים לקיים את הדיון הזה, אבל בשם חופש הביטוי וחופש הדיבור, ואנחנו נעשה אותו. אני רוצה לצטט מאמר שפרסמת אתמול. הכותרת שלו, שימו לב, כך השתלטו המרוקאים על המפלגה הלבנה, ובמאמר הזה אתה כותב, האשכנזים, אתה אומר לחבריך במפלגת העבודה, האשכנזים צריך לומר, האשכנזים צריכים להשאיר את מפלגת העבודה רק למרוקאים. אמיתי? את הכותרת לא אני נתתי, זו כותרת שנותנים האורחים. לא, אתה מחייך, ואתה יודע, ואני... לא, אני מחייך על הכותרת, כי זה לא אני נתתי. אבל יש פה הרבה אמת, יש פה הרבה אמת. תראה, מה קרה שם? מה זה הרבה אמת? בוא, אני אסביר לך. מה שקרה שם זה דבר חסר תקדים במפלגת העבודה, שהיא כבר לא מפלגת העבודה. בעיניי היא כבר נעלמה. אני אומר את זה בצער, כי מפלגת העבודה היא יסדה את המדינה הזאת. הכנסת הבאה, אולפן שאנחנו יושבים מדברים, המיקרופונים זה בזכות מפלגת העבודה. אבל היא נעלמה לפני שהמרוקאים היו... לא, לא, היא לא נעלמה. רגע, אני אסביר לך למה היא לא נעלמה לפני המרוקאים. מה שקרה זה בימים האחרונים קרתה תפנית דרמטית, מאז, זאת אומרת, צירופה של אורלי לוי. מה קרה שם? שני דברים. דבר אחד, המועמדת מספר 10 שלהם השתלחה בגזענות באשכנזים. אוקיי. אל תגיד אוקיי. מה אתה אומר אוקיי? מה זה אוקיי? אם אני הייתי מקום עשירי שם והייתי משתלח בספרדים, והייתי אומר השבט השחור והפרנקים, ולא היית אומר אוקיי. אז מה זה מצדיק? רגע, לא, אני אסביר לך, רגע. נתת דוגמה אחרת. לא, לא דוגמה, לא, לא, זה לא דוגמה. בוא לא נטשטש את זה. זה לא דוגמה. עד כאן עוד איכשהו, היא לא במקום ריאלי, למרות שהיא מועמדת לכנסת ישראל במפלגת העבודה, והיא יורקת בפרצוף של אלה שנתנו לה לשבת פה. נתנו לה, אני מקווה, לא שנתנו לה בגלל שהיא ספרדיה, אלא בגלל שגם היו נותנים לי אם הייתי שם. הם יסדו את זה. יורקת להם בפרצוף, וגם לאשכנזים. כשאני שומע רעיונות של אורלי לוי בתקשורת, ושואלים אותה, מה דעתה על העסק הזה? אף מילת גינוי. שום דבר. אבל אני לא מצליח לה, אני לא מצליח לה. לא העיראקי שמולי, לא המרוקאי פרץ, לא יוצאים ואומרים שלושתם. אבל למה אתה צריך להגיד שהוא מרוקאי או זה? כי פה, זה רלוונטי מאוד, כי יש פה מלחמת מגזרים שנפתחת במפלגת העבודה. אתה פותח את המלחמה הזאת. בחסות, אני חצן שאני לא מאמין שהוא בכלל בשיח הזה. זה מה שאני אמרתי, אתה לא מאמין, אתה מגנה אותה או לא? תקשיב, אני אמרתי. אתה מגנה אותה או לא? בוא נשמע. אנחנו בשיח גינויים, תראה. לא, אני שואל אותה. אני חייב להגיד משהו. אף מילת גינוי של שלושת הראשים, זאת אומרת, ששלושת הראשים, פה נכנסת המרוקאיות שלהם, לא, לפני כן לא אמרתי כלום. רגע, מפלגת הבית, האיחוד הימין, יש שם שני מזרחים בראשי המפלגה. הילד שקד שהיא מזרחית, ורפי פרץ שהוא מזרחי. מה הבעיה עם זה? אין לי בעיה, זה מה שאני אומר. מה זה רלוונטי? אין לי בעיה עם זה. יש לי בעיה פה, במפלגת העבודה, גזענית נגד האשכנזי, במקום להעיף. לא גזענית. הוא לא יגנה אותה, אתה תראה שהוא לא יגנה אותה, את האי במספר 10. אני אומר עוד משפט. עכשיו, אני אוסיף עוד דבר. לא, אתה אומר את זה בחיוך. לא, לא, אני לא אומר את זה בחיוך, אני אומר את זה בצערה, ואני איש מפלגת העבודה בישות שלי, בעבודהות שלי. אני אומר עוד דבר. אורלי לוי היא לא שייכת בכלל למפלגת העבודה. מה זה קשור? היא תומכת בטרנספר של ערביי, ומלפחם, בהעברת שטחים. לא, עזוב, היא הייתה בישראל ביתנו, מה זה הייתה? אי אפשר, פוליטיקאים צריכים לשלם מחיר. היא נכנסה לכנסת על אג'נדה של
טרנספר, והיא היום במפלגת העבודה. לכן אני אומר את האשכנזים. הדברים האלה הם לגיטימיים, אבל כשאתה מוביל את זה למסקנה של המרוקאים... ודאי מרוקאים. למה הם לא התנערו ממלחמת האשכנזים ספרדים אצלם? אבל מה הקשר? כי אם הקשר, בגלל שמרוקאים, הם לא גינו את אותה אחת שהשתלחה בגזע האשכנזי את הרוב. זה נורא, זה מזעזע. נשמע אותו מגנה אותה, אתה תראה שהוא לא יגנה אותה. טוב, גובל ברטל, תודה רבה. אני עוד פעם חוזר ואומר, אני אומר שאת הדיון הזה אני מקיים לא בלב שלם. כן, רצית להגיב שי. אני חושב שכן חשוב לתת לזה מקום, כי חשוב גם לדבר על הדברים הפחות נעימים בחברה שלנו, כמו למשל דבריו של דוב אלברטל. אני קורא בשקיקה את דוב אלברטל כבר שנים, הוא איש חכם, איש מעניין. הפעם הוא קשל ביג טיים. אני חושב שזה שמפלגת העבודה נותנת מקום למישהי שביקרה אותה, זאת לא תעודת עניות, זאת תעודת רצינות למפלגת העבודה. הברית הזאת של המרוקאים, או איך שהוא הגדיר את זה, אני לא מקבל לחלוטין. אנחנו בעידן מאוד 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 בעייתי שהוא שיח של זהות, אוקיי? זאת אומרת, הדובר הוא הסיפור, הצבע אור שלו, הכיפה של ראשו, הנטייה המינית שלו ולא הדברים שלו, ולצערי הרב, דוב אלברטל, אני מניח שהוא רוצה להתנגד לשיח זהות הזה, והוא רק מחזק אותו בדברים האלה. כי אם אנחנו מפלחים את, לצורך העניין, איציק שמולי... אתה איש מפלגת העבודה, ואתה... אני לא רק איש מפלגת העבודה, אני מנהל תוכניות מנהיגות בקרן ברל כצנלסון. אני לפני חודשיים סיימתי סמינר של הרכזים שלי. הרכזים שלי זה בבת עינינו, זה אנשים שאמורים להנהיג את המחנה. הוא לא מגנה אותה. לא, הוא לא מגנה, תגיד שצריך לסלק אותה. ממש לא צריך לסלק אותה. לא נכון. לא נכון. השתלחה בשבט הלבן. לי יש שעות, שעות עם אורלי לוי. יש לי כמה שעות לא מעטות עם קרן אלמקייס. אף אחד מהן לא גזענית ולא רוצה טרנספר. ואני רק רוצה לסיים, ברשותך, יובל, כי זה חשוב. אני בקרן ברל כצנלסון סיימתי סמינר שישבו בו ציונות דתית, וישבו בו חרדים, וקיבוצניקים, ויוצאי אתיופיה, רכזים שדיברו על ערכים משותפים, על שוויון, על צדק חברתי, והסכימו ביניהם להוביל. העניין הזה של הצבע אור או הזהות הפך להיות כל כך קרדום פוליטי לחפור בו שכבר בא להקים מהדבר הזה. תודה. ודוב אלברטל רק מחזק את העניין הזה. שי, תודה. רק בוא נראה את התגובה, הקצרה של מפלגת העבודה. מפלגת העבודה הגישה תלונה במשטרה בגין דבריו המסיתים והגזעניים של הרב דוב אלברטל. תודה רבה לך גם רב דוב אלברטל שבאת לדבר איתנו על נושא הטעון הזה. אנחנו עכשיו נגיד... כן, אסתי, התייחסות שלך לעניין הזה? ההתייחסות שלי היא שאני רוצה, אם הייתי צריכה לנסח מחדש את מה שהוא מנסה להגיד, הוא מנסה להגיד שהפכנו להיות סוג של חברה שאלימה, חברה שלא נותנת כבוד לשני. בעיניי הוויכוח לא צריך להיות לפי צבע עור או דת או מוצא או נטייה מינית וכדומה. החברה שלנו הפכה להיות אלימה בשיח, מכל הכיוונים. אני גם חשה אי נוחות מהדיון הזה לשבת פה בכיסא. אני חשה אי נוחות... אגב, כיועצת תקשורת, את חושבת שזה לגיטימי לשבת פה באולפן, להביא את המאמר הנורא הזה, הגזעני הזה, ולקיים עליו דיון? אני אגיד, אני... או שהדבר הנכון זה להתעלם, כי בסך הכל זה משהו מרוויח, זה באמת הפרסום שאנחנו... מאחר ואני גם מרצה לדיני תקשורת, ואני עורך דין בהשכלתי, בנוסף, אני מרצה המון על נושא חופש הביטוי. ואני כל הזמן זוכרת את הפסיקות של בג"ץ שהם אומרים, מדינת ישראל היא מדינה חזקה, היא מדינה דמוקרטית, וחופש הביטוי שלנו יכול להכיל ביטויים רבים, ובכללם ביטוי מעין זה. אנחנו יכולים להתגרד, זה לא מוצא חן בעינינו, זה לא נעים לנו לשמוע, אבל אנחנו צריכים לשמוע, כי אם אנחנו לא נסכים לשמוע ביטויים מסוגים שונים, כל החברה הזאת תאבד את המרקם שלה, ואז אי אפשר יהיה להגיד כלום. ולכן אני חושבת שצריך לאפשר... אני מבקש לחזק את דברייך רק מאוד. כן. טוב, אני רוצה לעבור ל... כן, אני רוצה להגיד בוקר טוב לחבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה. בוקר טוב. בוקר טוב. תגיד, אתה יודע, לפיד, יאיר לפיד, הוציא איזשהו סרטון הומוריסטי. השאלה אם לא הגזמתם עם התגובה שלכם. תראה, יש הבדל בין הומור ובין מערכת בחירות ובין חילוקי דעות לבין השמצות שאתה יודע, בסוף כשאתה עובר לבן אדם אין לך כסף בגלל מתנחל או אין לך כסף בגלל חרדי או אין לך כסף בגלל הדרוזים, אז זה מחלחל בסופו של דבר. האזרח הקטן הרי לא מכיר את פרטי התקציב, והוא בטוח שבסופו של דבר אין לו סל תרופות או אין לו משהו דומה בגלל ש...
מישהו לקח לו את כל הכסף. כן, אבל אני מניח שגם... זה לא ויכוח אידיאולוגי. זה לא ויכוח אידיאולוגי. כן, אבל חבר הכנסת פינדרוס, אני מניח שניצלתם את המצב הזה כדי לעשות קמפיין. אתה יודע, אפשר גם לראות את זה בדרך אחרת. אתה יודע, יכול להיות שהמינוח שם או הציטוטים שם קצת היו בוטים מדי, קצת מוגזמים מדי, אבל להפוך את זה... לא, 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 ממש לא. לא, אבל להפוך את זה לקמפיין אנטישמי, זה לא מוגזם? לא, מה שאני למדתי בהיסטוריה, אתה יודע, אני למדתי בסוף בחינוך החרדי, אז חסור לי קצת אולי בליבה, אבל מה שאני למדתי בהיסטוריה זה שהאנטישמי, אם אני לא אמרתי שהוא אנטישמי, הוא לא יכול להיות אנטישמי, כי בסופו של דבר גם מזר השם. אבל בסופו של דבר, ברוב המדינות בעולם, הדרך שתקפו את היהודים, זה היהודים השתלטו על הכסף, היהודים לקחו את הכסף, ככה עשו את זה בכל המדינות. עכשיו, השיח הזה הוא לא משהו מקרי. אני מזכיר לך שהוא גם אמר בעבר שהכסף נעלם בהתנחלויות, והוא היה צועק תמיד איפה הכסף ואיפה הכסף. איפה הכסף זה לא ויכוח אידיאולוגי, איפה הכסף זה לא ויכוח האם אנחנו בעד מצד הגאווה או לא בעד מצד הגאווה. זה לא ויכוח אידיאולוגי, זה לא ויכוח על דעות, זה השמצה זולה. שאין מקום בשיח. אז אתה יודע, אני רוצה... במדינה שלנו. אז אני רוצה לצטט לך דברים שכתב אתמול יאיר לפיד, שהוא לא מתחרט ולא מתנצל, ואומר בעצמו שאתם אלה שמובילים את השיח האנטישמי במרכאות. אני אצטט לך דברים שכתב אתמול יאיר לפיד. הוא אומר, הם קראו אנטישמי לאלוף אלעזר שטרן, יהודי שומר תורה ומצוות. הם קראו אנטישמים לרוב יהודי ארצות הברית. הם קראו אנטישמים לאנשי מערכת הביטחון שהעזו לפעול נגד גיוס חרדים. הם קראו נאצים לשוטרים שעושים את עבודתם. אז אומר יאיר לפיד, הנה בבקשה, אתם אלה שמובילים את השיח הנוראי הזה. אתה יודע, זה בדיוק ההבדל בין מה שאמרתי קודם, לבין מערכת שמובילה מדיניות במשך הרבה זמן, לבין, אני לא יודע מאיפה הוא מצטט את הרעיונות האלה, דרך אגב, מי שקורא לשוטר נאצי זה דבר שאני מגנה אותו שנים רבות, אני מגנה אותו בכל שיח. אתה נשמע לי קצת מתאמן, כאילו לא שמענו את הציבור. כחלק מהנהגה של הציבור החרדי, אני תמיד מגנה את זה, ואני חושב שזה דבר מגונה ומכוער, ודבר שהוא גם נגד החוק היום, ואני שמח שהוא נגד החוק היום. וזה בדיוק. ואני חושב שגם את השיח הזה של הפיד צריך להוציא מהחוק. אני לא קראתי ללעזר שטרן מעולם אנטישמי, אני לא זוכר שהוא נקרא כך, ובטח לא כעמדה רשמית. בתקשורת החרדית, מה זאת אומרת? מה? בתקשורת החרדית אתה כן מוצא התבטאויות כאלה כלפי... אני לא מצאתי מעולם את הביטוי, גם דרך אגב לא על לפיד היום אפילו, לא מצאתי את הביטוי האנטישמי, ובטח לא כלפי יהדות התפוצות. כשיש לי ויכוח עם היהדות הרפורמית, זה לא הופך את זה לא קורה להם אנטישמים, הם יהודים בדיוק כמוני, יש לי ויכוח אידיאולוגי איתם. אותו דבר במערכת, ובטח לא השמות שאמרת קודם. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת... יש שיח שהוא מוביל בצורה רשמית, ויש הבדל בין קמפיין רשמי לבין סערת רגשות של איזשהו נציג כזה או אחר ברעיון תקשורת או באיזשהו נאום כזה או אחר. אני רוצה לשאול אותך, האם אתם... לחלק ביניהם. כן, אני רוצה לשאול אותך, יצחק פינדרוס, האם אתם יכולים לשבת בממשלה אחת עם כחול לבן? אנחנו לא יכולים להשלים עם מציאות שאדם כמו לפיד יהיה בעמדה שלטונית. אז מה שיקרה בסוף, שיקימו ממשלת אחדות בלי החרדים, כמו שמציע ליברמן. הוא חלק מכחול לבן. זה מה שלי ידוע, ולכן לא תהיה סיטואציה שאנחנו נשב עם לפיד בממשלה, ולא תהיה סיטואציה שאנחנו נתמוך בלפיד בעמדה שלטונית. אז צריך לזרוק אותו מהחלון, כמו שאמרת אתמול? אני חושב שבני גנץ ויעלון וגבי אשכנזי ויועז הנדל וצביקה האוזר צריכים טוב מה שיותר מוקדם, כן, להוציא אותם מבין השורות שלהם, שיהיה מפלגה, יש מפלגות שאני לא מסכים איתם, אבל הן לא מפלגות שיכולו להיות... אבל לזרוק אותו מהחלון, כמו שכתבת? מיש עתיד, סליחה, מכחול לבן, כן. אני חושב שאם הם חפצי חיים והם חפצי שלטון, התשובה היא כן. תודה רבה לך, חבר הכנסת. אני חושב שגם אתה ואני יודעים את החשבון, ואין דרך שהם יהיו בשלטון יחד עם האיש הזה. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, תודה רבה לך. בוקר טוב. טוב, אסתי, כשאת שמעת את הדברים האלה? יש לי רושם שהמפלגות החרדיות מנסות לסכסך בתוך כחול לבן ולעשות הפרדה. אם שמת לב, שאלת שאלה איך תוכלו לשבת איתו, ואז אומרים לפיד, אנחנו לא יכולים לשבת, והשאר צריכים לעשות את העבודה. זאת אומרת, הם... אגב, יכול להיות שהם כן מצליחים לסכסך ביניהם, כי עובדה היא שבני גנץ ובוגי יעלון נוקטים בצו אחר לגמרי, הם יותר קרובים לנרטיב החרדי מאשר לקמפיין של יאיר לפיד. והיום בדרכי לכאן גם שמעתי שציטטו גורם מקורב שאמר שאחרי הבחירות הם כבר לא יישבו ביחד.
אז יכול להיות שזה המהלך שמדברים עליו עכשיו, כמו שאתם שמתם לב, הם עושים הפרדה, ואותו דבר, לקחו נושא, ניפחו אותו לממדי פיל, ועכשיו ידברו עליו, וישכחו את כל הדברים החשובים שצריך לטפל בהם בצד. כן. אני תוהה מה יעשה בני גנץ ובוגי יעלון בלי יאיר לפיד. זאת אומרת, ליאיר לפיד יש את תשתית השטח, יש לו את המצביעים, יש לו את האנשים. לבני גנץ יש בינתיים לא המון, לבוגי יעלון אפילו לא גירד את אחוז החסימה. אגב, אני עשיתי חשבון, אני ככה אתמול עשיתי חשבון, כי מדברים על זה באמת, כמו שגם אסתי אמרה, שיאיר לפיד אולי יתפלג, יפרוש מכחול לבן אחרי הבחירות. יאיר לפיד, נגיד, אם יש לכחול לבן 30 מנדטים, הוא לוקח איתו עוד 12 חברי כנסת. זאת אומרת, גם בסוף, כל מה שישאר מכחול לבן, זה עדיין לא מספיק כדי להרכיב ממשלה בלי יאיר לפיד. לבד, כן. לבד, אבל צירופים. לא, חרדים, ליכוד, כחול לבן בלי לפיד, אין עדיין קואליציה, אין עדיין רוב לפיית מספר מנדטים. זה הולך להיות מורכב. גם עושה רושם שכולם מתאחדים בשביל להתפרק אחרי הבחירות. גם בצד סמוטריץ' והילד שקד, אני לא בטוח שימצאו את עצמם באותו קו ששקד. תראו, חברים, הרוב זה באמת ייחודים טכניים. אנחנו רואים את זה היום כמעט כל מפלגה, אולי חוץ מהליכוד, שבסוף דרשו מאנשי כולנו להתפקד לליכוד, אבל חוץ מהליכוד, כל מפלגה או כל רשימה היא רשימה מיוחדת. אנחנו בשבט אחים ואחיות טכני. כן. זה אפרופו גם מה שהיה נושא המאמר, שכל כך חרה לו, זה גם מהייחוד, מהצירוף הלא טבעי הזה, שזה מה שהוציא מכולם את הרגשות האזים. טוב, בואו נשמע את הצד השני של המתרס. בוקר טוב לחבר הכנסת אלי אבידר מישראל ביתנו. בוקר טוב, בוקר טוב. הברקתם היום בתוכנית, הבאתם את שבט דוב המערות שידבר על מרוקאים. זה פשוט מדהים. כן, טוב, אז קודם כל אנחנו שמחים שאתה שומע, שאתה ככה בהקשבה ובהזנה לתוכנית שלנו, אבל זה בהחלט היה דיון טעון ולא פשוט, אגב, מבחינתנו בכלל אם לקיים אותו או לא. אני רוצה לשאול אותך, יכול להיות שיאיר לפיד רואה את הקמפיין החריף שלכם נגד החרדים, והוא אומר לעצמו שהוא רוצה גם? אני רוצה להגיד לך שמה שמטריד אותי זה לא מה שיאיר לפיד אמר, אלא מה שמטריד אותי זו התגובה ההיסטרית של גנץ ויעלון, שרק מוכיחה שכל מי שלא רוצה לראות את החרדים חלק מהקואליציה הבאה, צריך פשוט להצביע ישראל ביתנו, כי בכחול לבן התגובה ההיסטרית הזאת מוכיחה בעצם... אלי אבידר, התגובה שלהם לא הייתה תגובה היסטרית. בוא, יאיר, בני גן צייץ איזה משהו אנמי... לא, הוא צייץ משהו אנמי בטוויטר. איזה אנמי? שיח של אהבה ולא שיח של שנאה. בוגי אלון אמר בשידור ישיר שלא מקובלת עליו, וכנראה ברח לו והשמיץ את העמית שלו. נפלט לו, נפלט לו, בני גנץ הלך ואמר שזה לא דרכנו, ולא, זה הייתה תגובה היסטרית, זה לקח פרק זמן מאוד מאוד קצר, חד משמעית היסטרית, אני לא מגדיר את זה בצורה אחרת. כן, אגב, ראית את הסרטון המדובר? זאת אומרת, גם אתה חושב שהוא... אני לא ראיתי את הסרטון המדובר, ואני לא מתרגש מסרטונים. אחד הדברים המשמעותיים שיש כאן, אתם כאן ציינתם בדברי הפרשנות על זה שהחרדים נעלבו. הם לא נעלבו, הם פשוט לא נמצאים בשיח. הם פשוט לא קיימים בשיח. הם מסתכלים על המספרים, למרות שלימודי ליבה חלשים שם, הם מבינים שהם לא יהיו חלק מהקואליציה הבאה. אז אתה רואה שני גורמים שקופצים בכל הזדמנות. אחד זה החרדים, ושני זה סמוטריץ'. מי שחושב שבצלאל לא ידע שיצטטו את הנאום שלו, פשוט טועה. הוא פשוט מבין מספרים, והוא יודע שהוא יזרק החוצה, שהוא לא יהיה חלק מהקואליציה. תגיד, אבל הנה, הדברים האלה של בצלאל סמוטריץ' אמש בירושלים, הם בדיוק משרתים את הקמפיין שלכם, אתה רק יכול להיות מרוצה מהדברים האלה. מה זאת אומרת משרתים? תגיד, אתה חושב שאנחנו מחפשים איזשהו שירות? הרי בצלאל סמוטריץ' אומר בצורה ברורה שהוא הולך להפסיק עבודות חיוניות בשבת. הוא לא מבין שבבחירות הבאות אחד התנאים שלנו שתהיה תחבורה ציבורית בשבת, שמשפחה מנהריה שרוצה לבוא לאכול במתחם המקולות ברמת גן בבורסה, תוכל לעלות על הרכבת ולהגיע. הוא פשוט מנסה בכוח, למרות שאנחנו ב-2019, כן. הוא גם לא מתבייש. דרך אגב, אני רוצה להגיד עליו מילה טובה. האיש הזה הוא בן אדם ישר, הוא כנה עם הדעות שלו, והוא גם לא נכנס למצב. נתניהו הרי לקח מספר שרים בממשלה, והכניס אותם למצב של מורדמים מונשמים, שאתה לא שומע אותם. אבל רגע, אז בוא נעשה סדר, אלי אבידר. הרי סמוטריץ' אמר שהוא באופן אישי היה רוצה לראות פה מדינת הלכה, על פי דין תורה והלכה, אבל יש גם אזרחים נוספים שחיים במדינה, וצריך להתחשב בהם, ולכן זה לא יקרה. איך הוא מתחשב בהם? הוא הפסיק עבודות, הוא עצר קו אחד שעבד בשבת, שאני אפילו לא זוכר איפה זה, זה מספיק הרגיז אותי כדי רק לראות את זה. הוא עושה את זה באופן פעיל, מה עשה הרב פרץ? הוא לא מוכן לדבר עם בנות של מכינה צבאית רק אחרי, הוא מדבר על טיפולי עם. תשמע, החבר'ה האלה,
הם לא עושים הצגות, הם רציניים ביותר, הם רוצים להביא את המשנה שלהם, ואין הרבה הבדל. כלומר, גם אם תיקח את בצלאל סמוטריץ' ותיקח את רפי פרץ ותעלים כן, אותם... כן, אבל אתה יודע, בסוף אומר ראש הממשלה נתניהו, עזוב מה הם אומרים, בסוף לא תהיה מדינת הלכה, לא תהיה מדינת דת. ראש הממשלה הזה העביר את חוק המרכולים שסגר מרכולים באשדוד. ראש הממשלה הזה מעביר מיליארדים. ראש הממשלה הזה מתחייב מעל כל במה. ראש הממשלה הזה שלח את דוד ביטן לעשות הליכי בריונות כדי להשליט את העמדה שלו, וביטן אמר, אנחנו יש לנו רק אופציה אחת, ממשלה עם חרדים ועם החרדלים. מה אתה בכלל נותן קרדיט לראש הממשלה? באיזה בסיס? הבן אדם מיישם הלכה למעשה מדיניות שמתקפלת, ותזכור, אנחנו הלכנו לבחירות פעם שנייה בגלל נתניהו, ובגלל מה? בגלל שהוא לא היה מוכן ללכת להצבעה שנייה ושלישית על חוק גיוס שכבר עבר בקריאה ראשונה. אלי אבידר, אני רוצה לשאול אותך, לפני כמה ימים דיבר אביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, על אופציה נוספת מתוך הליכוד, והוא גם נקב בשמו של יולי אדלשטיין. למה דווקא יולי אדלשטיין? זה לא רק יולי אדלשטיין. ליברמן אמר בצורה ברורה שבמידה ולא תתאפשר ממשלת חירום רחבה, כאשר נתניהו הוא חלק מהמשוואה הזאת, אז הוא ילך לחברנו בליכוד ויגיד, תביאו מישהו אחר, וזה לא רק יולי אדלשטיין, יש אנשים טובים בליכוד. אבל הוא ציין את יולי אדלשטיין. זה לא משנה אם זה מי שיחליף את נתניהו, זה גלעד ארדן, ניר ברקת או מירי רגב, זה לא משנה מי יחליף אותו. יש לכם אבל דיבור עם יולי אדלשטיין, כמובן בשיחות פרטיות, בארבע עיניים, מתחת לשולחן? נראה לי שיהודי אדלשטיין בהיסטריה מאתמול, והיה לו אתמול גם יום הולדת, נאחל לו יום הולדת שמח ברטרואקטיבי. אני חושב שזה לא משנה מי שיחליף את נתניהו, אם זה גלעד ארדן, מירי רגב, ניר ברקת. אתה רוצה שאני אציין עוד שני שמות רק בשביל הספורט? זה לא משנה מי שיחליף אותו. אבל הנה, אמר אביגדור ליברמן, מה שחשוב הוא יובל, אנחנו לא נאפשר למצב שבו נלך למערכת בחירות שלישית, כי נתניהו כבר גרר אותנו פעמיים. זה ברור מאליו, אגב, לא רק לכם, אלא גם לשותפות אחרות בימין ובשמאל. ואני רוצה לשאול אותך, הרי בסוף, אחרי הדברים של ליברמן, בא דוד ביטן ובאו אנשי ראש הממשלה, מיד החתימו את כולם על עצומה, שאין מועמד אחר חוץ מנתניהו, אז כל הדברים של ליברמן ירדו לטמיון. בוא תראה, מי שקובע מה יקרה ביום שנתניהו לא יוכל להיות חלק מהמשוואה, ואני רק נותן לך חלון פנימי לתוך תנועת הליכוד, זה לא חברי הכנסת, זה אותם ראשי מחנות שנמצאים ופרוסים בכל הארץ, והם רוצים לראות את הליכוד בשלטון, ולהם כן יש אחריות. אז עם כל הכבוד לחתימה הזאת, הם יכריחו גם את ביטן וגם את אמסלם, שאני רואה שאתמול הם ייסדו את ברית הבריונים מחדש, ומאיימים, דודי אמסלם מאיים בשידור חי ואומר, מי שיביא את זה אני אעצור אותו, עוד שנייה הוא אומר בגופי, כן? כן. אז לסיום, אני רוצה ממש בקצרה לסיום, את יודע, כשאני שומע את אביגדור ליברמן ואת ההתקפות החריפות שלו על נתניהו, אני מנסה להבין איך זה שבסוף תוכלו להמליץ על בנימין נתניהו כמי שירכיב את הממשלה הבאה. כי זה לא אישי, כי אנחנו רוצים למנוע מה זה לא אישי? עזוב זה לא אישי, אבל יש פה גם ויכוח חריף, בוטה, ואתה יודע, בין ראש הממשלה לבין אביגדור ליברמן, אז אחרי כל זה עוד יכול לבוא ולהמליץ על נתניהו? כי זה לא אישי. אנחנו לא ניתן לממשלת הלכה חרדלית להיות בפעם הבאה. ולכן, אם נתניהו יקבל את העיקרון הזה של ממשלת חירום רחבה, בלי החרדים ובלי החרדלים, אנחנו נתגבר על עצמנו ונשב גם איתו וגם עם גנץ, כיוון שגם גנץ מנסה בכל מחיר ליצור קואליציה עם החרדים. חבר הכנסת אלי אבידר, ישראל ביתנו, תודה רבה, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אני, ממש לפני סיום, כל אחד מכם צריך באמת לקחת ברצינות את אביגדור ליברמן. הוא האיש שיכריע מי יהיה ראש הממשלה בא או איזה ממשלה תקום פה, אסתי? קודם כל צריך תמיד לקחת אותו ברצינות, את אביגדור ליברמן, כי הוא בדרך כלל מאוד מחושב, יודע מה הוא עושה. אני שומעת עכשיו את חבר הכנסת אלי אבידר, איזה מסרים מודקים, איזה תשובות ברורות, נכנסו בחריץ של הקטע הזה של מדינת הלכה, הצליח לומר על בני גנץ שהם כולם שמה בפאניקה, בהיסטריה, בגלל יאיר לפיד, כי כאילו הם אלה שמייצגים את האנטי חרדים. הכל פה מאוד מחושב ומאוד מודק, לכן לא הייתי ממליצה לזלזל באביגדור ליברמן. אבל אני חייבת, לא יכולתי להתעלם מעניין הזה ששום דבר לא אישי.
גם אני לא. שיעור מספר אחד, ספר, שיעור מספר אחד, ספר מספר אחד, שקף מספר אחד במצגת. הפוליטיקה, הכל אישי, נקודה. מי שחושב... אף אחד בשולחן הזה לא חושב אחר. בני אדם, הכל אישי. הכל אישי, הכל יצרים, הכל סנאות, הכל כבוד, הכל אגו. לכן גם שאלתי איך יכול להמיץ על נתניהו. דרך אגב, בגלל זה מעניין. כן. שי, משפט שלך לסיכום. אני נורא מברך על השיח החופשי, החילוני, הליברלי שנכנס לתוך המערכת הזאת, גם מצד לפיד, גם מצד ליברמן. המציא את עצמו מחדש, אולם חד משמעית, המציא את עצמו מחדש. בדיוק דיברנו עכשיו בשנייה שהייתה לנו על זה שהסכם הסטטוס קוו המקורי לא בכלל לא קשור למה שקורה היום ומה שנוסף עליו, והוא הפך להיות מין קרדום פוליטי כזה. אבל מצד שני, צריך גם להגיד שאביגדור ליברמן לא חדש בזירה. הוא בשטח כבר די הרבה זמן, ואיפה היו כל אותם הנפלאות של תחבורה ציבורית בשבת? על זכויות הלהט"ב בכלל אין מה לדבר. לדעתי, הרקורד של סיעת ישראל ביתנו די נמוך בהצבעות לטובת הלהט"ב. דרך אגב, מי שעשה שינוי כזה, סליחה, אני רק אוסיף, זה טוני בלייר, שנבחר לראש ממשלת אנגליה. הוא עשה חידור, הוא כמובן רחב על המפלגה, קרא לזה New Labour, והכניס לגמרי, עשה מיצוב מחדש למפלגה, ואז זכה בניצחון מאוד מאוד גדול. וגם נראה הלך... לי מישהו קרא על המהלך. וגם הזה. פעל לחלוטין בניגוד לעמדת המפלגה נכון, הכלכליות. נכון. אסתי אפלבאום, יועצת תקשורת, שי צ'רפנוב, קרן בית ברל, נכון? קרן ברל קצנלסון. ברל קצנלסון. נקסט טייפ. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אנחנו סיימנו את תוכנית בוקר טוב כנסת. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. נאמר גם תודה לתמי שמע שסייע לנו בשפת הסימנים. אתם כמובן מוזמנים להישאר איתנו כאן בערוץ כנסת, לצפות בנו בשאר התוכניות בשעה 2 פרלמנט צהריים עם מזל מועלם. יום טוב שיהיה לכם ולהתראות.